גליפו נמצא ליד הקבר של חיים נחמן ביאליק. כאמור, חיים נחמן ביאליק, כמו שדיברנו, המשורר הלאומי החשוב ביותר בתולדות מדינת ישראל. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. אני רוקח תערובות כדי להגיע לגוונים שיש פה של כל חלק גדול מהמצבות, דברים שנעשו אז, וקשה לדעת מה בדיוק נעשה. עכשיו הכנסתי בזלת, הרבבתי שיש וחול, לא גלה את כל הסודות, אבל חלק מהם. היו פה בעלי מקצוע שידעו מה הם עושים. זה לא נגמר, זה מתחיל ולא נגמר. יש פה דברים מדהימים. יש פה הרבה מאוד אישים חשובים שקבורים. יש פה את מקס נורדאו, כמו שאפשר לראות, יש את ארלוזור, יש פה את גוטמן, יש פה את צ'רניחובסקי, יש פה את דיזינגוף, יש פה את שנקין, יש פה את עקיבא וייס. היום אני רואה את תל אביב אחרת, זה אין ספק. יש איזושהי סריטה פה לכולנו, כנראה. מסתכל פה מאחוריי, את המנופים עובדים, אנחנו בונים פה משהו כמו כמעט 1,000 מטר מרובע של במות שעליהם יופיעו משהו כמו 1,000 שחקנים ואקרובטים ומחליקי רולר בלייד וזמרים כמובן מהשורה הראשונה. אירוע זה 100 שנה לתל אביב ברביעי לרביעי בכיכר רבין. המופע הוא מאוד מורכב, מאוד מורכב. 30 טון של תאורה ושל סאונד ושל מסכי לד גדולים. חוט אחד, נתק אחד, ממקום מסוים, הלך אירוע. אוקיי. זה לא אירוע טלוויזיוני, זה אירוע שנותן פתוח לציבור, פתוח לקהל. זה הרעיון, לאפשר כמה שיותר. בגלל זה המתחם VIP הוא פה בצד, הוא בכלל לא זה. אין בכלל שולחנות כיסאות בקדימה. זה כאילו תפיסה קצת אחרת, גם הסיפור של התפיסה המרחבית פה של הכיכר וזה. אנחנו צריכים להיות מספיק ערוכים טוב כדי שהדברים והתקלות לא יהיו באירוע הזה, כי יש רק פעם אחת האירוע הזה. הוא במאה. אין יותר. אלא אם כן, אנחנו צריכים להיפגש בעוד 100 שנה. קוראים לי קון רחמים, גר בתל אביב, מורה בדוב הוז, מכין את התערוכה של תלמידי בית הספר של צילום, מגמת צילום. נולדתי בתל אביב בשכונת נווה צדק. כל החיים שלי בתל אביב ולא אעזוב את תל אביב. היו כאן פעם שיקמים. הרגע המייסד, המכונן של העיר תל אביב יפו נחשב לצילום של ההגרלה הנכונה. של אותם הימים הייתה בית בודד. הרגות את הרעיון שצאצאי המייסדים יתאספו יחדיו ויצטלמו יחדיו לצילום המאה היה רעיון מבריק. כרטיס כניסה למענה פתיחה של חגיגות יובל עיר תל אביב, כרטיס שלא שומש, זה היה זוג כרטיסים של הסבא שלי. ושמרנו את זה. בעוד דקות יעלו על הגג, על גג הבניין, הצלם זיו קורן מלווה ברני סוסקין, נכדו של אברהם סוסקין, הצלם המקורי, כדי לתעד את צילום המאה גרסת 2009. קהל נכבד, בואו נצטמצם, נזדקף, נחייך, מצלמים אתכם. מתל אביב אולי? אני מצלם את התינוקות של תושבי תל אביב לכבוד שנת המאה לעיר. קוראים לי אב ברדוגו ואני צלם. אני בעצם משתתף בפרויקט הזה של תל אביב 100, שבו בעצם אנחנו מתעדים את כל התינוקות של תושבי תל אביב לטובת 100 שנה לעיר.
יש היום משהו כמו 1,500, 1,400 תינוקות שכבר צילמתי כאן. את רובם אותו דבר, הרעיון הוא לצלם אותם בתוך ההריסה, ממש יום או מאוד מאוד סמוך ללידה שלהם. יש פה סדר גודל של בין 50 ל-60, לפעמים 80 ילודים כל יום. פתיחת האירועים, בונים את הבמה בכיכר רבין. עכשיו באנו לפה למקן, שזה חברת הפרסום שלנו, לראות את הקמפיין שאמור ללוות את תחילת שנת המאה. כלומר, מחר בבוקר, בדיוק בעוד 24 שעות, זה עולה לאוויר, והיינו חייבים לראות את הפרסומת רגע לפני שהיא עולה על המסכים. מה שתראו עכשיו זה סרט שהוא ב-95% סגור. כאילו עוד יעשו תיקוני סאונד, תיקוני צבעוניות, הכל זה, אבל זה פחות או יותר יושב. זה מה יראו בטלוויזיה, זה גרסת האונליין. לצורך העניין זה כבר לא הסקיצה שראיתם פעם שעברה. זהו, בואו, תהנו. מאה שנים, אהבה אחת. העיר תל אביב יפו חוגגת 100, ומזמינה אתכם למופע הפתיחה ב-4 באפריל בכיכר רבין. מקסים. אני הכי אוהבת בעיר תל אביב יפו את הים ואת האנשים. אני הכי אוהב את מגוון האנשים שחיים בתל אביב. את הרומנטיות של תל אביב, זה בעיקר מה שאני אוהב בתל אביב. תראה, יש גם מקומות, רואה כאלה, שצריך לעשות פה עוד רגים. הנושא של התערוכה בא לשאול איך תל אביב אמורה להיות בעוד 50 שנה. חלק מהסטודנטים ממש השתוללו ועשו ככה, הציעו הצעות פוטוריסטיות לחלוטין, עם מדע בדיוני כזה. חלקם היו יותר ככה על הקרקע, אבל כשאנחנו חושבים על תל אביב שלפני 100 שנה, אם היו חושבים על החזון של אלה שהקימו תל אביב, בטח היו כאלה שחושבים שזה מדע בדיוני אז. אז יכול להיות שמה שאנחנו רואים פה זה באמת יהיה עוד 50 שנה. אני גר בתל אביב, למעשה מהצבא, אני גר בתל אביב כבר 20 שנה. מאז אני פה ואני לא מוכן לעזוב את העיר הזאת. מלבד נסיעה קצרה ללימודים בחו"ל, לא עזבתי את העיר. אני גר גם ליד הים, אני גם לא מוכן לעזוב את הים. אני חושב שזו עיר מקסימה, עיר יפהפייה. וצריך, אנחנו צריכים להמשיך לטפח אותה. מדינות שונות בעולם טרחו ותרמו את שלהן בכל מיני דרכים לשנת המאה, בהבאת כמקהלה, בהבאת תזמורת, בארגון איזשהו סימפוזיון. הצרפתים בדרך אחת, הפולנים בדרך אחרת, הקוריאנים, הסינים, כולם היו שותפים לתוך ההוויה הזאת. באו לכאן לסקאלה בהרכב עצום ונתנו 8 הופעות של העידה ואת הרקוויאם בפארק בפני 100,000 איש. מעולם לא הופיעו בפני 100,000 איש בפארק. בשבילם זה היה חידוש מדהים, ובנוסף היה חשוב גם להביא את הבשורה של תל אביב לעולם. ואת זה עשינו בכל מיני אמצעים של החופים התל אביביים, של הרבה מאוד אירועים שהיו.